אז איך ניתן לפתור את הריבים בין האחים? אז הצעד הראשון שאנחנו נעשה זה הקשבה והבנה. זהו הצעד הראשון בפתרון. כל ריב, אוקיי, הוא להקשיב לכל ילד בנפרד ולתת לו מקום לבטא את התחושות שלו, אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב שהילד ירגיש שמקשיבים לו. גם אם הרגע שלו לא תמיד נכון או לא תמיד הגיוני, אוקיי? הדבר הנוסף זה דיבורים רגועים. כשיש ריב, חשוב מאוד מאוד לשמור על טון רגוע. אנחנו נמנעים משימוש במילים פוגעניות או צעקות, וכשהילדים מרגישים שההורים שומרים על קור רוח, הם בעצם יכולים ללמוד איך להגיב בצורה יותר רגועה בריב הבא. הדבר השלישי זה בעצם הסבר על רגשות. אז תעזרו לילדים להבין את הרגשות שלהם ושל האחים. אני אתן דוגמה. אתם יכולים להגיד, אני מבין שאתה כועס, כי האח שלך לקח לך את הצעצוע או את המשחק, אבל אפשר לבקש בתורך או לשתף אותו. אוקיי? זה אחד מהמשפטים הרבים שאפשר לתת. הדבר הרביעי זה חינוך לשיתוף. אתם חייבים ללמד את הילדים שלכם את החשיבות של שיתוף וריבוי זמן איכות עם האחים. לפעמים פשוט ההימצאות המשותפת בפעילות של כולם עשוי להקל על המתח. אז תרבו ותעשו פעילויות משותפות, זה מאוד מאוד עוזר. הדבר החמישי, קביעת חוקים ברורים, אוקיי? אנחנו נקבע כללים ברורים בנוגע לשימוש בצעצועים או בחפצים משותפים, שבעצם יכול למנוע המון ריבים. וכאשר יש גבולות ברורים ומוסכמים מראש, קל יותר להימנע מהתסכולים שמובילים לריב. הדבר השישי, פיתוח פתרונות עצמיים. תעודדו את הילדים שלכם לפתור את הבעיות ביניהם ובעצמם, אוקיי? כשיש ריב, לצורך העניין, תנו להם הזדמנות לדבר ולהגיע לפתרון מבלי שתתערבו מיד. זה בעצם ילמד אותם להיעזר בכישורי פתרון בעיות ולכבד את הדעות של אחרים. חשוב לדעת שלכל ילד יש מאפיין אחר, אוקיי? לצורך העניין שוני באופי. לכל ילד יש את האישיות והייחודיות שלו, וזה יכול להתבטא בנטיות שלו, בתחביבים שלו, בהתנהגויות שלו, ואפילו בתגובה למצבים השונים. עוד סיבה היא גילאים שונים, אוקיי? הגילאים השונים בעצם יש השפעה משמעותית על איך האחים רואים אחד את השני. אוקיי? ילדים שהם בגילאים שונים מבינים את העולם בצורה שונה. ולכן לפעמים הריב יהיה גם על האופן, התקשורת או על הציפיות, אוקיי? ציפיות לא הוגנות. הדבר הנוסף זה בעצם התחום הרגשי, אוקיי? ילדים פעמים רבות מתמודדים עם רגשות עזים כמו קנאה, תסכול, אפילו גם חוסר ביטחון. והרגשות האלה יכולים להוביל להתנהגות אלימה או תוקפנית. ככל שהילדים גדלים, הם לומדים יותר כיצד לשלוט ברגשות שלהם ולבטא אותם בצורה בוגרת יותר. גם קשרים חברתיים, למעשה האחים יכולים להיות חברים קרובים או מתחרים. אוקיי? זה תלוי במידה בה הם לומדים להקשיב ולשתף פעולה. אז הגילוי הזה של כבוד הדדי, הבנה מעמיקה, בעצם יוצרים קשר חזק שיכול להימשך לכל החיים. אז לסיכום, ריבים בין אחים זה תופעה טבעית שנובעת מכמה סיבות, ואם יש לכם את הכלים הנכונים, אתם יכולים להקל עליהם וללמד את הילדים איך להתמודד בצורה בוגרת יותר, אוקיי? כילדים גדלים, הם לומדים גם לשפר את הכישורים של התקשורת שלהם, אוקיי? ולהבין את הרגשות שלהם ולהתמודד עם האתגרים בצורה של פתרון בעיות. אז חשוב כמשפחות, כהורים, להעניק להם את הכלים להתמודד ולתקשר בצורה חיובית. אז עד כאן היה
הרצאה קצרה על יחסי אחים, אני אחשוב בשבוע הבא על איזה נושא אחר,